לפעמים הכוח הראשוני הוא בתוכך. כאילו לפעמים אתה זה שאתה הראשון בשרשרת. אז זה נכון שאתה לא תמיד הראשון בשרשרת, אבל לפעמים אתה הראשון בשרשרת. עכשיו תגיד אם אני הראשון בשרשרת, אז לפי מה אני אחליט? אין לי בחירה בכלל, לא טוב. כי אם אני הראשון הראשון, אז בוא אין לי שום רצונות. אז איך אני... מה אתה אומר? אתה אומר לי שלפעמים כשאני מרגיש שיש לי בחירה חופשית, אז אני אעשה ככה או ככה. אבל כשיש לי בחירה חופשית אמיתית, אז כבר אין לי שום העדפה. אז אם אין לי שום העדפה, אז למה שאני אעשה ככה או ככה? כמובן שזה מתערבב לך, שגם אתה חווה שיש לך בחירה חופשית וגם יש לך רצון. זה... עכשיו הרעיון הוא... רק מישמש. על זה יש לי שאלה, אני רואה את הסיטואציה שבה אני חווה... אני לא רוצה לדבר עכשיו על בחירה. לא. כי אני לא רוצה שנעבור לסיום. לא, נסביר את זה אחר כך. אני רק רוצה רק לסיים את הרעיון. הרעיון אומר שאם אתה חווה... בוא נגיד בינם שיש לו בעוד ביטחון עצמי, בעוד ריכוז, בוא נדבר על בעוד ביטחון עצמי. והוא אומר, אני עכשיו רוצה הכל שלי ביטחון עצמי. וכל פעם שהוא מנסה לעשות משהו, אין לו ביטחון עצמי. אין לו ביטחון עצמי, אין לו ביטחון עצמי. הוא שואל אותי, למה אין לך ביטחון עצמי? בגלל שככה המציאות רוצה. אתה חלק מהמנגנון. המציאות אומרת, הוא לא יהיה לו ביטחון עצמי, אין לך. אבל מה אתה יכול לעשות בנדון? אז אמרנו, גם זה לא משנה, גם זה טוב, גם זה רע, גם הכל. אבל יש עוד פרספקטיבה שאומרת, האם לפעמים אתה מרגיש לחלקיקי רגעים שאתה יכול לבטא את הביטחון העצמי שלך? אם כן, תבטא אותו. כאילו, תראה שאתה באמת רוצה. אם אתה מחליט שאין לך ביטחון עצמי, אז אתה בהכרח גם לא תיקח את ההזדמנויות שבהן יש לך ביטחון עצמי. אני אומר משהו אחר, אז זה בסוף מתחבר למשהו אחר. לפעמים בן אדם חווה שיש לו יכולת, ואם הוא לא מנצל אותה, הוא בעצם מראה שהוא לא באמת רוצה להשיג את המטרה. לא, אבל זה שקר. למי הוא מראה? הוא רק חווה שיש לו יכולת, זה לא באמת שיש לו יכולת. מצד שלו, אנחנו באמת את הצדרה של הורים. מצד שלו בחירה, כבר אמרנו אין בחירה. לא, אנחנו כרגע בצד שאין לו בחירה. ככה אמרת, הצד שאין לו בחירה תמיד, גם בפרספקטיבה שאין לו בחירה, יש לו קצת. לא אמרתי זה, לא אמרתי. יש פרספקטיבה שאומרת, נכון, זה רע ואין לך בחירה. יש פרספקטיבה שאומרת, נכון, זה רע. 99% אין לך בחירה, אבל תדע לך שיש לך נקודת בחירה. אני אוכל פרספקטיבה אחרת, שיש נקודת בחירה. מה זה נקודת בחירה? תחושה? חווה. אני מרגיש שאני עכשיו יכול להחליט האם לכעוס או לא לכעוס. נגיד ביום כעסה, לא יכול לכעוס. אוקיי, לפעמים יש כזה איזו תחושה שאתה מרגיש שאתה יכול עכשיו רגע לכעס או לא לכעס, אני לכעס יותר או פחות. יש לך תחושה כזאת. זה פעם, אבל זה גם... אבל אני טוען ציון. לא, אבל זה... מה זה גם תחושה? זה גם תחושה במקום שאין לי בחירה. זאת אומרת, גם המקום... תקשיב. אם היית חושב שאין לך בחירה, לא הייתה שאלה. לא היית מראש בא לשאול אותי מה לעשות, נכון? אז אל תעשה דרות שאין לך בחירה. לא, אתה אומר, אבל אין לי בחירה, אין לי בחירה. אם אין לך בחירה, מה אתה רוצה לשנות? אין בחירה, מה אתה רוצה? פרספקטיבה. בפרספקטיבה הזאת אין טעם בשיחה שלנו. בן אדם בא אליי, שואל אותי איך אני יכול לא לכעוס. איך אני יכול להפסיק לעשן. כשהוא בא אליי, זאת אומרת שהוא לא חושב שאין לו בחירה. הוא חושב שאין לו בחירה, מה אתה רוצה? אין לך בחירה. מה אתה רוצה ממני? אז אתה אומר לו שהמציאות באה ו... אני אומר לו, תנצל את ההזדמנויות שלך. לא, אבל קשה לי להאמין שהמציאות באה ורוצה לראות מה אתה... תקשיבי, אנחנו נסביר לך הכל בסוף. תקשיבי משהו פשוט. הכל נסביר לך בסוף. תקשיב על תרקריון. הקו חשיבה אומר, אם אתה לא עושה 100% שאתה יכול, אל תתלונן למה אתה לא מקבל את מה שאתה לא יכול. זה מאוד פשוט. אם אתה לא עושה את כל מה שאתה כן יכול, למה אתה מקטר על זה שאתה לא מקבל מעבר? תראה שאתה עושה את שלך, ונשאים לך את החסר. עכשיו, כן, תסבירי. העניין הוא ש... לפי מה שאני מבינה, אומרים, אבל אם אין לי בחירה, אז מה השאלה פה בכלל, כאילו? אז גם אין בחירה לבוא ולשאול אותך שאלות וכולי. אוקיי. אבל בזמן שהבן אדם מרגיש שיש לי עכשיו בחירה לשנות, התחושה הזאת וזמנים מעטים שישנם, ואז זה לא משנה אם מחליטים בשבילי אפילו שתהיה לי את הרגשה, יכול להיות שאפילו את הרגשה הזאת שיש לי בחירה עכשיו, מחליטים בשבילי, בסדר, אני מחליטה בשבילי כמציאות, אבל פה המבחן הוא לעשות באמת את ה-100%. המבחן הוא לא מהצד שאת חושבת שמחליטים בשבילך, מהצד שמחליטים בשבילך אין לך שאלה בכלל. תקשיבו, הבן אדם יש לו בראש מלא רעיונות, מלא מחשבות, שהם סותרים אחד את השני, מנוגדים אחד לשני ומשלימים אחד את השני ויוצרים את מה שנקרא בן אדם. עכשיו, מהצד שאת חושבת שיש מלא צדדים, אבל זה, אבל זה שיש פרספקטיבה שאת רוצה את הכל, זה לא אומר שאין פרספקטיבה שאת לא רוצה נגיד.
שאני אומר, מהצד, עכשיו, כשאני מדבר לבן אדם, אני מדבר לכמה ישויות בו זמנית. אז הוא לא מבין, רגע, אבל אם אני חושב שאין, למה אין בחירה, למה אתה מדבר איתי? אבל אני לא מדבר לאו שחושב שאין בחירה, אני מדבר לאו שחושב שיש. אני מנסה לומר משהו פשוט. אם תעשה 100%... אני אמר, אני מסביר משהו פשוט. אני אתן לכל אחד את מה שהוא רוצה, ואני מתחייב לכל אחד שהוא יקבל את מה שהוא רוצה, אם הוא יעשה את 100% האמיתי כדי להשיג את מה שהוא רוצה. איך הוא יודע מה זה 100%? יפה, רגע, רגע, חכה. בן אדם עושה את 100% שהוא יכול לעשות. עוד לא פגשתי בן אדם אחד, תקשיבו. דוגמה. נגיד שכולם טועים באיזה משהו, ואז אתה אומר, אתה יודע, עוד לא ראינו בן אדם אחד שלבש חולצה ירוקה וטעה. מסקנה, אולי נלבש חולצה ירוקה, לא נטעה. כאילו עושים ניתוח של תוצאות המחקר, אומרים, תראה, כולם הזה, אבל אף אחד פה לא לבש כובע צהוב. אולי אם הוא לבש כובע צהוב זה ישנה, מנסים לנו את האפשרויות. אבל אני עוד לא פגשתי, ואין, גם לא פגשתי וגם אין, אין בן אדם שעשה את 100% שלו ולא קיבל את מה שהוא רצה. או בנדק יותר, אין בן אדם שעשה את 100% שלו ועדיין הרגיש שאין לו את מה שהוא רוצה להשיג. עכשיו, מה זה אומר עשת 100%? עשת 100% פירושו שבלב שלו הוא באמת חווה שהוא עשה את 100%. זהו, שאלו מה לעשות. מוחלט. הוא אומר, אני את כל כולי נתתי למען, זה לא יכול לעשות יותר. ואם לא מוכיש את זה, אז יש לו. כן, עכשיו, מה שאני יכול לומר? אני מבין מה שאתה אומר, אבל אני קצת מסוים. אני יודע איך הוא בטח. מאיפה אני יודעת? לא, מאיפה אני יודעת? אם נתת את 100% זה לא. אם נתת את 100%. מאוד פשוט. מאוד פשוט, אם כי ב... לא. זה לא. זה לא המשיח, אם הוא, אם, אם הוא לא בא היית צדיק. אתה יודע איך אתה יודע אם היית צדיק או לא? תראה, בא המשיח. זה לא עובד ככה. כי יכול להיות שאני צדיק ואולי אמור, זה לא אומר כלום. אז אתה מתאום לך, כנראה שאתה לא מספיק צדיק. לא, אני בא, אמרתי. את שאלת איך אני יודעת, את שאלה פשוטה. אם יש לך שאלה, אם עשית 100% או לא, אז לא עשית 100%. כשלא תהיה לך את השאלה האם נתתי 100%, סימן שנתת 100%, מאוד פשוט. כשאת תהיה פתוחה שנתת 100%, תבואי תגידי לי שפתוחה 100%. אני רוצה לראות שתגידי עם יד על הלב. עם יד על הלב תגידי 100% נתתי. כי ברמת החוקיות של המציאות, אם בן אדם נותן 100% למען משהו, והוא חושב שהוא לא יכול לעשות שום דבר מעבר לזה כדי להשיג את המטרה, הוא מפסיק לרצות אותה. זה מתיישב לי על... מה זה מפסיק לרצות? זה לא חסרה לי. כן, אבל מצד מסוים אתה תמיד נותן 100%. זה משהו מאוד קשה. מהצד שאין לך בחירה אתה תמיד נותן 100%. אבל הצד של הבחירה לא שואל שום שאלות. אנחנו מדברים על הישות בתוכך שחושבת שיש לה בחירה. אז אם הוא לא רגע ונתת 100%, כשאני אומר למישהו נתת 100%, בעצם מלובש שם, אתה באמת רוצה את זה? כשאני אומר למישהו, אבל אתה לא נותן 100%, זה בעצם נגיד לו תבדוק, אבל אתה לא באמת רוצה את זה. דהיינו, תרצה את זה, כי אתה לא באמת רוצה את זה. נגיד, בן אדם אומר, אין לי סדר בחיים. כן, אבל... בן אדם אומר, אין לי סדר בחיים, אני כעסן. רע לי מזה שאני כעסן. אני אומר לו, אתה נותן 100% כדי לא להיות כעסן? 100%, אתה לא יכול לדעת, אפילו לא טיפה אחת הכי קטנה, אתה לא יכול לחוס פחות. עכשיו, אז מה הוא מגלה? הוא אומר, וואלה, נכון, אני לא נותן 100%. מסקנה, ואז אני אומר לו, ולמה אתה לא נותן 100%? כי אני לא רוצה מספיק. אז אם אתה לא רוצה מספיק, למה אתה מתלונן? אולי אני יודע שיש לי עוד רצה. זה כדי לחשוף לו, לחשוף לו, תראה, מי שבסוף מחליט אם תכעס או לא, זה הרצון שלך. אבל התשובה תהיה כי אני עצלן, כי אני לא יוצלח, כי אני כישלון. זאת התשובה שתהיה כדי אדם שירגיש לא מסתכל לאחוז כי משהו שהוא ממש רוצה. לא נכון. זה הלוך שלי. נכון, אבל זה לא תשובה אמיתית. כי מה זה ממש רוצה? מה זה ממש רוצה? רוצה או לא רוצה? מה זה ממש רוצה? עכשיו רודף אחריך אריה, אתה גם עצלן. מה זה ממש רוצה? כמה אתה רוצה? ממש רוצה הכוונה הרבה רוצה. אבל אתה באמת כל כולך רוצה, כי אם אתה לא כל כולך רוצה, אז אתה גם לא כל כך רוצה, שלא יהיה לך את זה. אז זה הכי חשוב לך. איך זה קשור? כשאתה פועל, בהתאם למידת הרצון שלך, זה הכל. נכון, אבל אם את מבינה את זה, אז גם תמיד טוב לך, כי את מקבלת ביחס למידת הרצון שלך. אז זה... אתה, שנייה. פתרון לאיך להיות בסדר, ובעצם להבין שאתה... שנייה. אתה סובל... כפי כמה שאתה רוצה את הסבל, אתה יודע למה אתה סובל? כי אתה נהנה ממנו. מבטיח לך, אם לא תנהנה ממנו, הוא ישמיד אותך ולא תוכל לסבול. אתה נהנה, אתה סובל כפי כמה שאתה מסוגל ליהנות, כפי כמה שאתה מסוגל לשאת אותו. תצליח לשאת, נגיד לדוגמה, נגיד בן אדם אומר, אני סובל עוצמה 50, אני אומר, אני אגלה לך סוד,
מצד האמת, היית צריך לסבול, היית צריך לסבול עוצמה אלף. לפי כמות הצרות שיש לך, היית צריך לסבול פי אלף. למה אתה סובב רק עוצמה 50? כי אתה לא מסוגל לסט 950, סבל רק 50. זאת אומרת, אתה סובל כפי כמה שאתה מסוגל לסבול. ואתה לא סובל מעבר למה שאתה... וזה, עכשיו, אותו דבר, הרעיון הוא פשוט. אתה תקבל את מה שאתה רוצה כשתרצה את זה באמת. למה? מי מתחייב? כי אתה זה... לא, ומי אמר שאם אתה עושה... לא. ומי אמר, ואם אני לא יכול... הרעיון הוא פשוט, אם מישהו רוצה משהו ב-100%, הוא מקבל אותו תמיד. למה? אם מישהו רוצה משהו ב-100%, הוא מקבל אותו. למה? מה זה לרצות משהו? להתאהב במשהו, בסדר? אם אתה כל כך דוגמה, את נגיד רוצה לעשות את הדוחות. אם היית רוצה את זה, למה את רוצה לעשות את הדוחות? ואת אומרת, אם אני אעשה את הדוחות, אני ארגיש יותר טוב. את אומרת, אני רוצה לעשות את הדוחות. למה את רוצה לעשות את הדוחות? כי את אומרת, אם אני אעשה את הדוחות, אני ארגיש יותר טוב, נכון? הרי את למה אני לעשות את הדוחות? ועכשיו, אם היית, עכשיו, מה את רוצה יותר מכל? להרגיש טוב, נכון? עכשיו, אם היית ב-100% רוצה את הדוחות, לעשות את הדוחות, אז בעצם כל הטוב שלך במה היה תלוי? בעשיית הדוחות. ואז מה היה קורה? לא בטוח שהיית עושה אותם, אבל מה היה קורה? אם כל הטוב שלך היה תלוי בעשיית הדוחות, אז או שהיית חושבת שאת עושה את הדוחות גם בלי לעשות אותם, או שלא היית יכולה להיות קיימת בלי לעשות את הדוחות. כי אם כל הטוב שלך תלוי בעשיית הדוחות, כן או לא, אז אם אני לא עושה את הדוחות, אני לא מסוגלת להיות קיימת, ואז מרוב לחץ נפשי, אני כבר חושבת שעשיתי אותם, כמו שהסיפור אני שהתחיל, נכון? לא, אבל ב-100%. מבחינתך את עשית את הדוחות. אם כל האושר שלך בחיים היה תלוי רק בעשיית הדוחות, לא היית יכולה לדמיין אפילו שלא עשית את הדוחות, אז עשית את הדוחות. אם את מסוגלת לדמיין את עצמך בלי לעשות את הדוחות, סימן שדוחות לא מספיק חשובים לך. דוגמה, את אומרת שחשוב לך לעשות את הדוחות? את מצליחה להירדם בלילה בלי לעשות את הדוחות? מצליחה לאכול בלי לעשות את הדוחות? סימן שלא כל כך חשוב לך. כי את יכולה לדמיין את עצמך שורדת גם אחרי בלי לעשות את הדוחות. לא, עצם זה שאתה שואל אותה, שאלת אותה, למה רוצה את הדוחות? אין לתת הסיבה. גם אמא, זאת לא רוצה רק את זה, אני רוצה גם את זה. אבל ברגע שאתה רוצה 100% משהו, אתה לא רוצה אותו, אתה כמו לא רוצה. נכון. זה חייב להיות 99% אחד. גם נכון, הכל נכון, גם נכון. תכף נסביר. אני חושב באמת שצריך להסביר פה משהו, כי כשאתה אומר שאתה רוצה משהו, ב-100% אתה תקבל אותו. אני הסברתי לה למה. אבל כן. אני מקווה שברמה הגשמית אני אמרתי שלא בטוח שהיא תקבל את זה. אתה לא תקבל את זה. לא בטוח שתקבל את זה. נכון? לא תקבל את זה, לא בטוח שתקבל את זה. אבל זה לא משנה לך, מבחינתך אתה קיבלת את זה, תקשיבי.